High Tech High was this group of people from different types of businesses, all trying to find out how to attract quality employees. I was working at Qualcomm at the time, working with schools and school districts about creating science and math education in those schools and how do we make it better and how to get the business community involved. Somebody couldn't go to the meeting one day about this new school and they asked me to go in their place, and as they say, the rest is history. אני חושבת שברמה הארצית נדרש שינוי בתפיסת ההוראה הלמידה ובתפיסה של מהו מקומו של בית ספר אל מול תלמידיו, מהו מקומו של המחנך אל מול תלמידיו, מה תפקידו של המורה. ונעשים כל מיני ניסיונות בכל מיני מקומות. אני חושבת שבחולון יש פוטנציאל אדיר להוות איזשהו מודל. המפגש הראשון שלי עם הייטק היי היה בעצם משני כיוונים. הכיוון האחד היה הרצון של מנהלי בתי הספר לצאת וללמוד מודלים חדשים שקיימים בעולם. הכיוון השני בא מפנייה של מנהלת המחוז, שהיום היא מנכ"לית משרד החינוך, הגברת דלית שטאובר, שסיפרה לי על המודל ואמרה לי שהיא מאוד רוצה להפגיש אותי עם אנשים שיכולים להציג בפניי את המודל. המכון לחינוך דמוקרטי חיפש איפה מקימים את בית הספר ברוח הייטק היי מההתחלה. דלית שטאובר הפנתה אותנו לחולון, כי היא חשבה ששם יש את הכוחות והאומץ להקים בית ספר שכזה. כשהגענו לבית ספר הראשון בהתחלה, ממש היינו כחולמים. זאת הייתה הרגשה. ראינו ילדים לומדים באופנים שונים לגמרי. ראינו ילדים יושבים וקוראים. ראינו ילדים יושבים במעגל על הדשא ומשוחחים. ראינו ילדים יושבים ומנגנים. אין צלצולים. הכניסה לכיתות יותר שקטה, יותר רגועה. אתה אומר, וואלה, יש כאן משהו שיכול להיות אחרת. הרעיון להתחיל בית ספר חדש נולד באמת כדי שהוא יהווה מודל לבתי הספר האחרים. ההתחברות שלנו הייתה במקום שבו בעצם יש פער בין היכולת של משרד החינוך לתמוך ובין היכולת הפילנתרופית לתמוך. בעוד שמשרד החינוך תומך בבית הספר מיום שבית הספר מוקם, קרן פילנתרופית יכולה בעצם ללוות את כל תהליך ההקמה ותהליך ליווי הצוות עוד לפני שבית הספר עצמו מוקם. התוכנית בחולון מתאפיינת בשני ערוצים שרצים במקביל. אחד זה בית הספר החדש שהוקם מהתחלתו במודל הייטק היי, והשני הוא בעצם תהליך שינוי שעוברים בתי הספר הרגילים בעיר, שבעצם מטמיעים בתוכם את הרעיונות של הייטק היי ועוברים תהליך שינוי. אנחנו בית הספר היסודי הראשון שעובד בישראל ברוח הייטק היי. לומדים כאן בשיטת הפרויקטים, למידה מבוססת פרויקטים. אין לנו צלצולים, הילדים לומדים בקבוצות, יש אווירה מאוד נעימה בבית הספר. אנחנו באמת חווים למידה אחרת, מבוססת באמת הצלחות של ילדים, מבוססת למידה של חקר. ראינו באינטרנט בתמונות שהשתמשו הרבה בצבעים אדום וזהב. שאבנו השראה והצבנו את התכשיטים בעצמנו. אנחנו בית ספר צומח שהוקם כדי ליישם מודל שהצליח במקומות אחרים. ילדים מגיעים, יש להם את הלוז שלהם, את הפרויקט שהם עובדים עליו. כל אחד גם מכניס את הרעיונות שלו, את החלומות שלו לתוך הפרויקט. החלטנו שמחצית מהמקצועות ילמדו בשיטה הזו. מבחינת מה השיטה הזו עושה גם לילדים וגם למורים, היא מכניסה רוח חדשה. אנו מארחים הערב פאנל מומחים של דמויות מימי הביניים. אנחנו בעצם מדברים על זה שהמורים יגשימו את מה שהם באמת רוצים לעשות. וברגע שאתה מכניס לכיתה מורה שיש לו איזשהו חלום פדגוגי שהוא רוצה להגשים, אתה מכניס לשם לא עוד מורה, אלא מורה עם איזשהו חזון. המורה הזה מונע ממקומות אחרים. ואז הוא מניח אחריו את הילדים. בכל החצי יש שפיות. שחר, איך זה מתקשר לי לפרויקט? זה מתקשר ככה לכל מה שהילדים אוהבים. מורה ברוח הייטק היי הוא תומך למידה, הוא מלווה את הכיתה, הוא שואל את השאלות הנכונות.
המטרה שלנו זה ליצור משחק שהוא גם מלמד והוא גם חווייתי. במשימה של הכותל אתה צריך ללכת לדמוי כותל, לכתוב פתק או משאלה ולשים בתוך הכותל. I remember my days of high school when I sat in a classroom listening to a teacher tell me information and wondering what the relevance was. High-Tech High is different because we engage the students in their education. דף לתייר שלי מורכב גם מכל מיני משימות. ההתחלה של הדף היא בעצם ההקדמה לסיור שבעצם מזמינה את המבקרים לבוא ולהצטרף אלינו לסיור שהם לא ישכחו. היה מאוד מעניין, הסיור עצמו גם היה מאוד מעניין וחווייתי. חשוב לנו שכל אחד מבתי הספר ימצא את הצבע שלו ואת הייחודיות שלו בתוך הדבר הזה. בנינו איזשהו צוות היגוי שמבנה את התפיסה הכלל-עירונית. מאוד חשוב לנו שכל התוכנית כולה תהיה מושתתת על דיאלוג בכל הרמות. סדר היום בבית ספר שונה לגמרי. כל המקצועות ההומניסטיקה מרוכזים תחת מורה אחד, כל מקצועות המדעים מרוכזים תחת מורה שני. אם לדוגמה התלמידים עסקו בפרויקט של ליצור את המפלגה שחסרה בישראל במשך כחודש וחצי, אז המורה להומניסטיקה תלמד אזרחות, סוציולוגיה ושאלות של בחירה וזהות, והמורה למדעים ילמד דרכים שונות לקריאת גרפים, סטטיסטיקה לחישוב מנדטים ואקולוגיה כחלק מהמצע הסביבתי. היה לנו משימה במדעי הרוח להכין משחקים שקשורים להתפתחות הדת היהודית. חשבנו כאילו על קונספט שיהיה משחק מוכר, אבל שיהיה בו כאילו כל מיני תוספות מעניינות. תלמיד במשך חודש יודע מה הוא עושה, הוא מעורב בפרויקט ספציפי. אני קוראת את כל הדברים האלה ומבינה עוד דברים שלא ידעתי לפני זה. הוא מוצב בצורה ממש יפה. עבדנו על זה ממש קשה, ולשמוע שאוהבים את זה, ממש מחמם את הלב. אני מרגישה שהדרך הזאת מאפשרת לנו כצוות להכיר את הילדים. הייתי רוצה שילד יבוא לבית ספר קודם כל ירגיש שרואים אותו, שמכירים אותו. בשיטה הזו, הילדים שלא היית מגלה, לא את הכישורים שלהם ולא את המיומנויות שלהם, ולא כל מיני דברים שמאוד קשה לגלות למורה רגיל בכיתה רגילה, שם זה מתגלה מאוד יפה. זה אומר, אתה מגלה מנהיגים, ואתה מגלה כאלה שיודעים לעבוד יותר טוב בצוות, ואתה מגלה כאלה שהסקרנות הטבעית שלהם מובילה אותם למקומות מדהימים. אתה מגלה ילדים שבמצב רגיל אולי היו בקושי מצליחים לגרד את הציון עובר, וכאן פתאום הם פורחים והם מגיעים לציונים יפהפיים, כי הם באמת מונעים, אם המורה מונע מהתשוקה, להם יש סוג של סקרנות, של חלום, שהם מצליחים להגשים כאן. פרויקט שנקרא עצם תפילה. כל אחד כתב דרך החפץ תפילה. מצאתי שיש קשר בין תפילותיי ושאיפותיי לבין הגרגליות. אני רוצה שהילדים ירגישו שהם עושים דברים רלוונטיים, ולא שבבית ספר לומדים מה שצריך, ואחר כך את הדברים שאוהבים עושים אחר הצהריים בחוג. אם יש דברים שאוהבים, בואו נעשה אותם תוך כדי הלמידה בבית הספר. אנחנו רואים בחזוננו את העיר עם תלמידים מאושרים קודם כל, אבל גם עשירים. עשירים במידע ובעיקר עשירים בלדעת איך ללמוד. מה שאתה משקיע בשנים הראשונות זה שלך לחיים. חולון יש בה היקף שלא קיים בשום מקום בארץ, של מוסדות תרבות ייחודיים. אנחנו מסתכלים על העיר חולון כבית ספר אחד גדול. פרויקטים הם לא משהו שמתרחש בבית ספר, הפרויקטים הם משהו שמתרחש בעיר. אחת הדרכים להתרחבות התוכנית זה על ידי יצירה של מערך הדרכה פנים בית ספרית, אנחנו קוראים להם מנטורים בעיר. הרעיון שמורים שכבר לימדו שנתיים בלמידה מבוססת פרויקטים עוברים הכשרה כיצד להיות מדריכים וחוזרים לבתי הספר שלהם להדריך מורים נוספים. פעם בכמה זמן אנחנו מביאים גם מנהלים ומורים מהייטק היי בסן דייגו כדי לעזור לנו בעצם להעמיק בתפיסה ולקבל השראה נוספת. When you ask a probing question, you have to avoid doing things like this. Have you thought about, well, what if you tried? You're just giving them advice. You're giving them the answer. You're not asking them to think. נוטים לשאול איך התהליך הזה אינו פוגע במבחני הבגרות. שיטת ההיבחנות שלומדים בגישה כזאת, חייבים לשקול אותה מחדש. צריך לדבר על תוצר אחר שמשקף את תהליך הלמידה של בוגר מערכת החינוך בישראל.
כבר בתש"ת כ-20 מורים בעיר הולכים להגיש לבגרות אחרת, בתיאום עם משרד החינוך, ואנחנו מקווים שיתחיל כאן מודל שישמש גם אחרים. Schools around the world may not do it exactly the same way we do it in San Diego, but schools, for instance, here in Holon can take that same philosophy, the same pedagogy, and implement it how it works best in the local environment. התפתח בחולון איזשהו ניסוי מאוד מאוד מעניין. אם מדינת ישראל תסתכל עליו, תחקור אותו, תלמד ממנו, יהיה אפשר לשכפל את המהלך שאנחנו עושים בחולון במקומות רבים נוספים בארץ. אני רואה בתפיסה הזאת של הייטקאי, של למידה מבוססת פרויקטים, הזדמנות אמיתית לבחון עוד אחד מהדברים המופלאים שהעולם יצר בשנים האחרונות, שבאמצעותו ניתן להציל את מערכת החינוך ולהפוך את התלמידים שלנו לכאלה שאוהבים ללמוד ויודעים להשתמש בלימוד שלהם כדי לתקן את העולם. אני רואה בחולון, גם בהקשר הזה, עיר פורצת דרך, ואני מקווה שהתוכנית הזאת תוכל בסופו של דבר להתפשט למקומות רבים ולהשפיע על כלל מערכת החינוך. אנחנו מכוונים למאוד גבוה, ואם אנחנו נעשה עבודה מקצועית, רצינית, עם הצוות הנפלא שיש לנו, בליווי של המכון, ואנשים נוספים במשרד החינוך שמאמינים בנו, וחושבים שאנחנו בהחלט יכולים להיות העיר המובילה בארץ, אנחנו נגיע להישגים ולמודל חדשני וייחודי, ויבואו לכאן מכל העולם ללמוד מה שאנחנו עושים.